נוסעי קו 370 מתל אביב לבאר שבע הופתעו לגלות כי במהלך הנסיעה חלק מהנוסעים התגלו כשחקנים ובין רגע צפו בהצגה שהתרחשה בין המושבים. כך זה נראה. חברים, אנחנו היינו נסיעה בהפתעה של חברת מטרופולין, מקווים שנהניתם, מקווים שהיה לכם טעים ונעים וכיף ומצחיק ושיהיה לכם אחלה נסיעה לבאר שבע. תודה רבה. שלום לשחקנים, שלומי אדרי ואילה הויזמן, ערב טוב. שלום. אז מה היה שם בדיוק? בעצם הנוסעים עלו לקו שהם רגילים לקחת אותו מתל אביב לבאר שבע ומבאר שבע לתל אביב, ואנחנו אחרי 10 דקות הקמנו את ההצגה שלנו שנקראת שיחות עם הברמן, אבל הפעם במקום בבר הקמנו אותה בתוך האוטובוס עצמו, שבעצם עשינו מונולוגים שעובדים אצלנו בבר והפתענו אותם בכל מיני דברים. זאת אומרת, הייתה נסיעה חווייתית, חברת מטרופולין החליטה ש... נכון, הם מגיעים ממקום למקום תמיד אותו דבר, זה נסיעה כיפית ונעימה. ניסו למצוא איזושהי דרך להנעים את זמנם של הנוסעים. איזשהו ערך מוסף לתוך הדבר הזה, והערך המוסף זה היה בעצם מונולוגים מצחיקים על אהבה, כאב, זוגיות וכן הלאה. אז אילה, איך באמת הגיבו הנוסעים? את האמת שאני חושבת שהם מאוד אהבו את מה שהם ראו. זו הייתה הפתעה מאוד נעימה, שמענו תגובות מאוד טובות. היו שם אנשים שפשוט אמרו שעשינו להם את היום, וממש הפכנו את היום שלהם ליום שמח. אז מבחינתי זה היה, כן, זה היה הדבר הכי חשוב, לשמח לב אחד, וכולם מאוד נהנו וחילקו שם כל מיני צ'ופרים ומים וקריות כזה לשינה, כן. לצוואר. זה נחמד גם להרים סוף סוף את העיניים מהטלפונים, אנשים רוב הזמן ככה שקועים בטלפון. האמת היא שזה לקח קצת זמן, זאת אומרת, ראית שההרגל הטבעי של בן אדם הוא ללכת לטלפון ולהיות עם האוזניות, כי הוא יודע שיש לו עכשיו שעה שהיא חסרת כלום חוץ מאת עצמו בלבד, ואז שהם גילו את העומק של המונולוגים ואת הצחוק שמתגלה מתוך הדבר הזה. ויונתן ששר שם שיר על הבת שלו עם כל מיני ערך, גיטרה ומפוחית, והילה עשתה שם ממש הרים את כל האוטובוס. הילה עשתה שם למשל מונולוג על מישהי שכאילו חיה את החיים כאן ועכשיו, ואפילו לא יודעת שהיא עולה על הקו הזה כרגע. מקסים. ואם כבר הגעתם אלינו, אז נפרגן לכם קצת, איפה אפשר לראות את ההצגה? שיחות עם הברמן זו הצגה שמתקיימת בעצם, הבית שלה נמצא בפרנץ אנדרגראונד, שזה בעצם בר שנמצא ממש מקביל לצוותא. ההצגה הזאת רצה כבר 13 שנים. בעצם ביום שבת הקרוב אנחנו חוגגים 270 הצגות. זו הצגה שקיימת בתוך בר. זאת אומרת, השחקנים והקהל כמקשה אחת, אין הבדל ביניהם. זאת אומרת, אתה בא לראות 6 מונולוגים על חיים, אהבה, זוגיות וכן הלאה. מתארחים אצלנו כל הזמן אנשים חדשים, זאת אומרת, דביר בנדק ויפית אסולין, וגבי אמרני, וטוביה צפיר, ואופר חיון. כל פעם אנחנו דואגים שבתוך הקאסט הזה, הלא מוכר, יופיע איזשהו מישהו מוכר. אנחנו כבר 5 שנים סולד אאוט, אז כנראה שזה עושה את שלו. מקסים, מקסים. פרשנים שלנו, הייתם צריכים להתעכל בככה הצגה כזאת באוטובוס. ציון, אני לא יודעת מתי הפעם אחר שאתה נסעת באוטובוס, אבל בכל זאת. לא נסעתי הרבה זמן, אבל כשנסעתי, זה לא לגמרי מקורי. אני וחבר שלי, כי היינו חיילים, היינו עושים את זה באוטובוסים. שני חיילים, אני והיינו עושים את זה, וזה רשום פטנט. פתאום היינו עושים סוג של הצגה, היינו... יש בתוכך שחקן חבוי שלא גילינו את קיומו? אומרים שבכל עורך דין יש שחקן חבוי. שמעת את שלומי אומר, כן. אנחנו שחקנים מתוסכלים לפעמים, אתם יותר... נראה לי שאנחנו מתוסכלים בצד הכלכלי, ואתם מתוסכלים לצד שפחות דומה. בדיוק. יש בזה משהו. נתחלף אחר כך. כן, אנחנו נודה לכם, שלומי אדרי ואילה הויזמן, ובהצלחה בהצגה. תודה רבה. כן, אולי עוד מילה מכם, הפרשנים שלנו? אני רק רציתי להגיד שאני הייתי עד לפני שנה, לא היה לי רישיון, והייתי נוסעת באוטובוסים. אחת הטראומות הלא קלות שלי, נסיעה באוטובוסים זה דבר שהוא לא נחמד, ואני הייתי שמחה להתקל באוטובוסים במיוחד של גוש דן, בזוג שחקנים כמוכם, כי אתה יודע, הנסיעה... לא, עוד בתקופתי, כשאני הייתי יותר צעירה, לא היה אייפונים. כן. והייתי צריכה למצוא איך להשיג את עצמך, הייתי עוד עם הדיסקמן. ולכן אני חושבת שזו אחלה רעיון, וכן ירבו. אנחנו זוכרים שגם ברכבת ישראל ניסו לעשות ספרייה נודדת, מנסים כל הזמן להנים את זמנם של הנוסעים, גם שלא יהיו מתוסכלים, גם שלא ייווצר ככה תסכול על החברה עצמה. הבעיה היא שכשיש צפיפות כל כך גדולה באוטובוס, לפעמים גם אין איפה לשבת, לפעמים את יודעת, לא נעים, ריחות, עניינים, בוא נודה על האמת, והנסיעה מתארכת והפקקים של המרכז. אני חושבת שככל שיהיה, את יודעת, אפילו אם תהיה מוזיקה באוויר, או יהיה איזשהו משהו לשמוע, איזשהו, אני לא יודעת, רדיו מיוחד כזה של אוטובוס, איזה מסך טלוויזיה. אני חושבת שזה יגרום לאנשים קצת להרים את הראש מהאייפון. אפשר גם להעביר שיעורי תורה, הדתה, בתחנות רכבת ואוטובוסים. די, אני שומעת הסינמטק מצלצל, איך ציון. אבל גם,
איפה התקופה שאנשים עוד היו מדברים אחד עם השני באוטובוס?